אני חושב שיש לך... בוא, צו 8. איפה איתיאל, המנכ"ל שלנו כאן? שב איתו, דבר. אני יותר מאשמח. אני מאוד מעריך אותך, ושפעם האחרונה שנפגשנו זה היה בבית משפט בנצרת. נכון. אני מאוד מאוד אשמח, וזה לכבוד הוא לי, שאתה תעבוד ותיתן עלייה. אני אומר כאן לכולם, חברים, המשימות רבות, ואני צריך אתכם, צריך את העזרה שלכם, גם ברשת, וגם המנכ"ל שלי כאן איתיאל. אנחנו נשמח מאוד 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 להיות כמה שיותר חזקים, צודק בכל מילה, שכמה שנהיה יותר מנדטים, אני אוכל להגשים יותר חלומות, וזה החלומות שלכם ושל כולנו, עם ישראל חי. ניתן לאפי לענות על כמה שאלות. רק שנייה, הנה. אגב, יש לנו פה גם בעיר, יש קבוצת וואטסאפ, יעקב מנהל אותה קבוצת וואטסאפ של הנה אשתי ממסר נפש, אפשר להיכנס לקבוצות האלה ולהיות מאוחדים. טוב, אחד